שלום לכולם, אני סשה, אני סגן מפקד ספינה. התפקיד שלנו כלוחמים ב-916 זה בעצם לשמור על כל הגזרה הדרומית של המדינה. בעצם אנחנו כאן 24/7, קמים לעמדות קרב כמה שצריך, מוקפצים ועושים את העבודה לצד הטוב ביותר. יאללה, מוכנים? 3, 2, 1, אתן! יש פה 4 מיטות, 1, 2, 3 ו-4. זה המטבח הספינתי, המס. פה אנחנו מבשלים, יש לנו פה הכל, גם מיקרוגל, תנור, בישולים לשבת. מה אנחנו מבשלים? פה נמצא חדר מפקד, לא נכנסים. אנחנו נמצאים עכשיו במיק, מרכז ידיעות קרב של הספינה. פה בעצם אנחנו מרכזים את כל מה שקורה. מדור מכונה. ספינה טוקטקת. אז אנחנו אחרי סודר גרירה, סודר שבו בעצם אנחנו ניגשים לכלי שיט במצוקה. אנחנו ניגשנו אליו ובעצם גררנו אותו. הלאה, תותח, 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 יאללה, יאללה. אני חושב שהאימון באמת באמת ברמה גבוהה. תמיד עושים את העבודה כדי להיות יותר ויותר מוכנים.